טוב, הגענו באמת לשיא המומנטום של היום הזה, שאני מזכיר לכם שבוועידה שעברה, הצלחנו והספקנו לתת לדוד עזריאלי את אות ההוקרה. היה כבוד גדול, הוא קיבל כאן באמת ובצדק גדול את אות ההוקרה. השנה באמת עשינו התלבטויות רבות, היו מועמדים רבים, אבל אני חושב שבתחום הקניונים יש באמת אישה אחת שהצליחה לעשות מהפך מאז שהיא נכנסה באמת במלוא התנופה לתחום הזה, וזו ליאורה עופר. ליאורה עופר יושבת ראש מליסרון, שכמובן עברה את עסקת בריטיש, עשתה מהפכה, היא שינתה את המותג לקניוני עופר, בעלות על 19 קניונים. בואו נראה סרט קודם על מליסרון והקניונים. בעוד כמה שעות יקומו לעמל כפיהם 8 מיליון אנשים. הם יקומו לארץ פעילה ותוססת, לארץ שמספקת את צורכיהן הכי טוב שאפשר. בעוד כמה שעות יתחילו במהלך היום 500,000 נשים לפקוד את הקניונים של עופר השקעות. 120 מיליון אנשים בשנה מקבלים שירות באלפי מטרים מרובעים של עופר השקעות. קבוצת עופר השקעות הוקמה ב-1957. הקבוצה פועלת במגוון של תחומים, נדל"ן, בנקאות, תיירות ונופש. קבוצת עופר היא אחת מהקבוצות העסקיות המשפיעות והמובילות בישראל. ליאורה עופר, אשת עסקים וביתו של יולי עופר ז"ל, היא יו"ר החברה ודירקטורית בקבוצת עופר השקעות. כשאבא נפטר, הוא השאיר לי את מפעל חייו, שהיה חשוב לו יותר מכל דבר בחיים, יותר מהמשפחה שלו, יותר מכל דבר. החברה הזו הייתה הכבוד העצמי שלו, התדמית שלו, השמחה שלו, האושר שלו. הוא היה בא לעבודה כל יום כמו חתן לחופתו. עופר השקעות למעשה יש 3 רגליים. שתי הרגליים הראשונות הן ההחזקות. החזקה בחברת מליסרון, חברת הקניונים הגדולה, שנסחרת בתל אביב 25. ההחזקה השנייה, בתחום אחר לגמרי, בנק מזרחי טפחות, שליטה משותפת ביחד עם משפחת מוזי ורטיימר. יש את המבנים שמושכרים ומניבים שכר דירה באופן שוטף, ויש את היזמות. היזמות אלה קרקעות באזורי יוקרה, תל אביב, הרצליה, הרצליה פיתוח, שבהן אנחנו מפתחים פרויקטים של מאות יחידות דיור. קבוצת עופר השקעות היא הבעלים של מליסרון, חברה ציבורית הנסחרת בבורסה לניירות ערך בתל אביב. מליסרון היא חברת הנדל"ן המובילה בישראל בתחום הקניונים ומרכזי המסחר. יש לנו 20 קניונים שפרוסים מנצרת ועד אילת. קניונים עוצמתיים, מתוך 10 הקניונים המובילים בארץ, 5 קניונים מקניונים שלנו, שהיו ממוקמים במקום 101 עד 8. אנחנו מדברים על סדר גודל של קרוב ל-20,000 איש בממוצע לקניון. המשמעות של זה, אם אנחנו מדברים על 20 קניונים, אנחנו מדברים על 400,000 איש ביום שמבקרים בקניונים שלנו. קבוצת עופר השקעות היא הבעלים של בנק מזרחי טפחות. בנק מזרחי טפחות הוא הבנק השלישי בגודלו בישראל. הבנק מפעיל כ-125 סניפים ברחבי הארץ. בנק מזרחי, שהיום הוא הבנק השלישי בגודלו במדינת ישראל, שמדורג, הבנק היחידי שמדורג ברמת דירוג של טריפל איי, שזה הדירוג הכי גבוה, עם החוסן הפיננסי הכי גדול, זה בנק שמחויב לעבודה בשקיפות ובהגינות, ועל פי החוקים והכללים, וזה בנק שחי בסביבה לא פשוטה. אתה מתחבר עם קבוצה שפעילה במשק הישראלי כ-40 שנה. עם מוניטין ללא דופי. מבחינתנו חוויית הקנייה של הלקוח זה הדבר המשמעותי ביותר, ובסופו של דבר כנראה שאנחנו עושים את זה נכון. ומה זה החברה? החברה זה אנשים. המנהלים שלה, האנשים שעובדים בה, הלקוחות שלה, הספקים שלה. החברה שלי היא אולי מרכז ההוויה שלי, מרכז ההתרגשות שלי. החברה הזאת זורמת לי אדם. עופר השקעות היא חלק חזק וחשוב בכלכלה הישראלית. תפיסת העולם העסקית שלה נובעת מהצרכים של אזרחי המדינה.
עופר השקעות, משיקה את החזון העסקי שלה לחזון של מדינת ישראל. הקבוצה קמה בכל בוקר ועושה הכל כדי לשבח את איכות חייו של האזרח. אמרה לי אורה, החברה היא אנשים והחברה זורמת אצלי בדם, וזה כנראה נכון. בכל מקרה, לרגל הענקת הפרס, אני רוצה להזמין את פרופסור אבי דגני, נשיא חברת גיאוקרטוגרפיה, בבקשה. אני רוצה להקריא את... קודם כל שלום, אני רואה טוב כי הפנס עליי. אני רוצה להקריא את מה שכתוב באות ההוקרה. אות ההוקרה הזה ניתן לגברת ליאורה עופר על ידי קבוצת גיאוקרטוגרפיה. אנחנו חתומים בזאת לצד מידע כנסים, לשכת שמאי המקרקעין, המועצה לבנייה ירוקה, המרכז הישראלי לבניית אות הוקרה, המועקר ישראלי לבנייה, כל זאת לאות הוקרה המוענק לגברת ליאורה עופר על מצוינות בעשייה ובהובלת מליסרון, חברת הנדלן המובילה בישראל בתחום הקניונים ומרכזי המסחר. תחת הובלתך כיור מליסרון הראתה החברה צמיחה משמעותית בהיקפי פעילותה בכל הקשור לניהול, פיתוח, חיזום והשבחה של נכסים מניבים ובדגש על קניונים, מרכזי מסחר, מבני משרדים ותעשייה עתירת ידע. פעילותיך הענפה לאורך שנים תרמה משמעותית לקידום שירותי הנדלן המסחרי בישראל, והיא דוגמה ומופת ליזמות ברוכה, מקצועית ונחושה. כל אלה מוענקים לך, הגברת ליאור עופר, מנכ"ל מליסרון ועופר השקעות, גם בשם ובמעמד כל המשתתפים בוועידה הרביעית לנדלן עסקי של חברת מידע כנסים הנערכת היום. אני מבקש אותך לעלות על הבמה. שלום. מצוין. ולפני שאני מבקש אותך לשאת את דברייך ואתן לך את זה ביד, אני מרשה לעצמי כמה מילים של דז'בו. היה לי הכבוד, העונג והעניין העצום לעבוד עם אביך, זיכרונו לברכה. מתוך 19 הקניונים שאנחנו רשומים, גיליתי, פשפשתי אתמול ברשימות, שב-14 מהם אני הייתי מעורב, הן בבדיקות פוטנציאל או בדברים המשכיים, חלק לפני תקופתך, ואבא שלך הוא דבר שאני שב ומצטט אותו. כי כאשר הייתי מגיע לאותו בית נפלא בהרצליה על יד הים, שהיה גם המשרד וגם הבית כזה, כי הוא גר במשרד, אני מבין, אז היו מתפתחות שיחות בינינו אחרי שהייתי עושה פרזנטציה. ואז באחת השיחות על גורמים אחרים מסחרים וכן הלאה, הוא כל פעם הזכיר בפניי פלוני ואומר, הוא איש עשיר. והמוני היה עושה משהו, הוא איש עשיר. ואז שאלתי אותו, אמר, יולי עופר, מה זה איש עשיר? והוא לימד אותי. איש עשיר זה איש שיודע לגרום לבנקים לתת לו הרבה כסף, כי הוא יביא להם עוד יותר. אני לכן לא איש עשיר, אני חושב, אבל החברה שלכם ידעה לעשות את זה. אני רוצה רק להזכיר שעל התעודה הזאת חתומים לצידי כיו"ר קבוצת גיאוקרטוגרפיה, מר אילן ירון, מנכ"ל ומייסד של קבוצת מידע כנסים בעם, שאני רוצה באותה הזדמנות להצטרף לכל מי שהודו לו על ה... מקצועיות, כישרון והיוזמות לעשות את הכנסים האלה. מר אוהד דנוס, יושב ראש הלשכה, לשכת שמאי המקרקעין, גברת הילה בניש, מנכ"ל המועצה לבנייה ירוקה, ומר ערן רולס, הגבוה מכולם, מרכז הישראלי לבנייה. תודה רבה. מיטב הברכות. תודה. בבקשה. בוקר טוב, צהריים טובים לכולם. כשאמרו לי ש... אתה מוכן להחזיק את זה? תודה. אני אקח את זה חזרה. לא, זה לא עובר אליי. אוקיי. כשהתבשרתי על הפרס המכובד הזה, הייתי קצת בשוק. אמרתי, מה, אני כבר בגיל שנותנים פרסים על מפעל חיים? נראה לי
גדול מדי, כאילו, ועוד אמרו לי לפני שנתיים, דוד עזריאלי קיבל, הוא פיוניר בתחום שלו, אז בכלל. אבל ראיתי בזה בעצם סוג של פרס לקבוצה שלנו כולה, לאבי זל שלא יכול היה, שלא נמצא איתנו יותר. ובעיקר, הפרס הזה הוא לא לי, הוא באמת מכל הלב, אני רוצה להגיד, הוא לכל עובדי קבוצת עופר השקעות ומליסון, בעיקר למנהלים שלה. נמצא איתנו כאן היום אבי לוי, שהוא מנכ"ל מליסרון, ואתם ראיתם אותו בסרט, שבלעדיו הדברים האלה לא היו יכולים לקרות. כל עסקת רמת אביב בשיא המשבר, עסקת בריטיש הענקית, רון אבידן, שהוא מנכ"ל של קבוצת עופר השקעות, אלה אנשים שמפעילים כל יום מאות אנשים במחויבות אדירה, בטיפול במאות אלפי מטרים של נכסים. באופן טבעי יש בעיות, לא הכל הולך חלק, לא תמיד הכל קל, והמחויבות שלהם והאהבה שלהם לחברה, אני קמה כל יום בבוקר ואני אומרת להם תודה, ואבי, רון, זאת הזדמנות להגיד לכם תודה מכל הלב, כי באמת ההצלחה הזאת והתעודה הזאת היא שלכם לא פחות. תודה לכל עובדי הקבוצה שלנו, מליסרון, קבוצת עופר השקעות, כמובן עובדי בנק מזרחי, וכל האנשים הטובים שעובדים איתנו, הספקים, הלקוחות שלנו, הסוחרים שלנו. זה עבודה, זה קבוצה אחת, זה קבוצה אנושית, רקמה אנושית אחת, כמו שנאמר. ובאמת בורחתי לעמוד בראש הקבוצה הזאת, ואני מודה לכולכם, ואני מודה לכם שהחלטתם להעניק לי את ה, ולקבוצה שלנו את התעודת הוקרה הזאת. מכל הלב, תודה. מכל הלב. חברים, לפני שאתם עוזבים את האולם, באמת תודה רבה על הוועידה המקצועית, תודה לכם על שהייתם פה, ונתראה.